השנה אני אחרי לידה. ומה זה לא מתאים לי המפגש החברתי הזה? שלא תבינו, חולה על המפגש הזה. כל שנה אני קובעת עם חברות לפני זה לקפה. שעות בשירותים, ושעות עד שמוצאים מקום, ושעות וזה וריקודים, ואני מתה על זה. אמא, נו. אין אמא, אין אמא, צא. רק המחשבה, אני אפגוש מלא נשים. תגידו לי, יא, ילדת? זה לא נראה ככה. תמותי, פשוט סתמי, לא רוצה לפגוש אותך, באמת. כל אלה שאני, יא, איזה חודש את. חודש אלול, חודש הרחמים והסליחות. לא צריכה לעמוד שעות בתור, לא צריכה טיקט בחנייה, לא צריכה לחשוב שאני אשים מטפחת, אז עוד 1,000 נשים מלבישות אותה מטפחת, כי כולם רואות את אותו קולקציה וקונות וחושבות שהן מקוריות. שנה אני וואן פיס. אמא, תפסי את המקום. תגיד לאח שלך שמי שעושה בעיות יושב ביציע, שיזהר. ותגיד לו שאני אמרתי. הסיפור הזה השנה הוא השגחה בשבילי. אז הוא אומר, הנה, נביא נגיף, פריט חצי עולם, ואז חנה, ילד אוכיל לה משלה בבית, שזה חלק מהמערכת יחסים שלי איתו. או, הפעם יש לי מקום טוב באמצע. פצצה השנה. אין אף אחד שתבוא, תסתירי בדיוק שיוצאת לשירותים. מי יוצאת לשירותים באמצע ההופעה? לא, וגם האלה עם הבובוים והגבוהות. יאללה. עודי השווה אליי. טיפה תרבות על הילדים היום. עכשיו תכלס. השנה לא שנה רגילה. ויש לנו הזדמנות אחרת, שאוכילה יכולה להגיע לסלון שלך וללב שלך, אם רק תתני לה. תכלס, אבל מה זה יקר? כאילו מה? אפשר עכשיו שעוד אליה ברלין נכנסת אליה לסלון ומופיעה לי בבית. אפשר? אבל כבר קניתי כרטיס, לפחות תשקיעי, תקני סמלה חדשה, מה את באה עם הסמלה של שנה שעברה? אז אם אני כבר מגיעה אליכם לסלון, בואו נעשה את זה כמו שצריך. דבר ראשון, לפנות את הזמן, להתכונן, להתלבש יפה. להביא טישו. סליחה, אני הורמונלית. לא, הכל טוב. לחבר את המחשב למסך גדול, לרמקולים טובים. אנחנו עשינו את מירב המאמצים וההשקעה כדי לתת לכם את חוויית השידור הטובה ביותר. ואתם, הכי חשוב, רק תפתחו את הלב, כי העולם כל כך צריך את זה עכשיו. אני מחכה לכם. השנה נשארים בבית, אבל מגיעים לאוכילה. מקסים. לתרומות, חייגו 1-800, כל הישועות, קבר אחר. זה לא זה. זה לא, סליחה, זה לא הסרטון הזה, אני אחרי לידה, לא.